הסיבה היחידה שהמלחמה הזאת נמשכת 1.5 שנה, כי אנחנו נלחמים אותה על בסיס מוסר נוצרי, על בסיס מוסר של מלחמה צודקת, על בסיס מוסר אלטרואיסטי. מוסר ששם ערך הרבה יותר גבוה על החיים של אזרחים בעזה מאשר על חייל ישראלי. והתוצאה מזה זה ש500 חיילים ישראלים מתו בעזה, שרובם לא היו צריכים למות. יורים עלינו, יורים עלינו, תן מטול, תתארו. הצבא לא מגן על האזרחים, הוא לא עושה את הנדרש בשביל להביס את האויב. אז למה ללכת לצבא ולסכן את החיים שלך בשביל להילחם מלחמה שאתה לא מנצח אותה, וכשהגנרלים אמרו לך כבר שהחיים שלך לא משמעותיים? לאור המלחמה האחרונה בעזה, ככה נשאלת השאלה, למה אנחנו נלחמים בצורה כל כך מוזרה, למה אנחנו מחשיבים את חיים של אנשים מהאויב, כמו שאנחנו מחשיבים את החיים שלנו, לפחות באיזושהי מידה, ומה הקשר של פילוסופיה לכל הדברים האלה? בשביל זה הבאנו את ירון ברוק, ממכון איין ראנד. שלום. שלום, טוב להיות פה. טוב שהגעת מפורטו ריקו רחוקה, והאמת היא שכבר בכנס החירות לפני כמעט שנה דיברת על הדברים האלה, והייתי שמח. אני כבר מדבר עליהם 20 ומשהו שנה, זה לא חדש, כי התופעה היא אותה תופעה. זאת אומרת, תראה, לפילוסופיה יש הרבה מה להגיד על מלחמה. כמובן יש את כל העניין של מוסר, ובין אם רוצים או לא, הצורה שבה מנהלים מלחמה מוכתבת על ידי המוסר המסוים שיש לעם שנלחם. המוסר, התיאוריית המוסר, explicit או implicit, יכול להיות שהיא לא מוגדרת בצורה משמעותית, יש לחמאס גישה מוסרית מסוימת, גישה מוסרית שמתייחסת ליהודים כלא בני אדם, שמותר לעשות בהם מה שהם רוצים. ואפשר להשפיל אותם, אפשר להרוג אותם, אפשר לרצוח אותם, אפשר לענות אותם, אפשר לאנוס אותם. אין לזה משמעות כאילו שלילית לפי המוסר שלהם. וזה מוכתב על ידי פילוסופיה מסוימת שלהם. אצלהם זה הדת שמכתיבה להם את הפילוסופיה, הדת המוסלמית וההתייחסות, האינטרפרטציה שלהם של הדת המוסלמית וההתייחסות שלהם ליהודים. העולם המערבי, במיוחד היום, התיאוריה המוסרית שלו מוכתבת במיוחד על ידי הדת הנוצרית. הדת הנוצרית פיתחה רעיונות לגבי מלחמה יחסית מוקדם. אפשר לחזור לאוגוסטין ולתומאס אקוויינס, ויש תיאוריה שלמה של מלחמה צודקת. וחלק מהתיאוריה הזאת אומרת איך בצורה מוסרית צריך להתייחס אל האויבים, איך נלחמים בצורה מוסרית על פי העקרונות הנוצריים. וחשוב לומר דרך אגב שכשאנחנו מדברים על מלחמה צודקת, זה בעצם הכל חוץ ממלחמה צודקת, כי בעצם מראש כשאתה אומר יש מלחמה צודקת, זאת אומרת שהיחס כלפי מלחמה הוא יחס מאוד מאוד שלילי. עכשיו ברור שמלחמה זה גיהנום. כן, צריך להיות יחס שלילי, אבל השאלה היא, תראה, יש דבר כזה מלחמה צודקת ויש דבר כזה מלחמה לא צודקת. לנצרות יש הגדרה מסוימת של מלחמה צודקת, לאסלאם יש הגדרה מסוימת של מלחמה צודקת, ולאיין ראנד יש הגדרה מסוימת של מלחמה צודקת. אני חושב שהגישה של איין ראנד למלחמה מבוססת על הפילוסופיה האובייקטיביסטית שלה, פילוסופיית האובייקטיביזם, וזו גם הגדרה שמבוססת על הרעיון של למה צריך ממשלה, ומה המשמעות של ממשלה, ומה התפקיד של ממשלה, והכל מבוסס בעצם על הרעיון של זכויות האזרח, זכויות האדם, זכויות האינדיבידואל. ההגדרה הנוצרית מאוד מבוססת על הגדרה קולקטיביסטית, על הגדרה של האדם כבעצם יצור שהמשמעות המוסרית שלו זה להקריב, הקרבה עצמית. זאת אומרת, אין משמעות לחיים שלו כאינדיבידואל, יש משמעות לחיים שלו כאינדיבידואל רק בתור מקריב לטובת משהו, לטובת איזשהו תוצאה שמאושרת על ידי הסמכויות.
וכמובן לחמאס אין משמעות לחיים של האינדיבידואל. מה שמיוחד אצל איין ראנד זה שהיא מתחילה באינדיבידואל, בעצם בונה תיאוריה פוליטית, בונה כתוצאה מהתיאוריה הפוליטית, תיאוריית מלחמה צודקת, על בסיס של זכויות האדם, על בסיס זכויות הפרט, על בסיס של הזכות של הפרט לשאוף לאושר באלף, או שבאלף, נכון? של עצמו. אבל יש גם בן אדם בצד השני. אבל יש גם בן אדם בצד השני. כן, אז כל עוד יש, ברגע שיש שני בני אדם, אז בגלל זה אתה צריך את המושג של זכויות האדם. זאת אומרת, אם אתה חי לבד, אין משמעות לעניין של זכויות, כי אין אף אחד שיכול להפר על הזכויות שלך. זאת אומרת, הטבע לא מפר על הזכויות שלך. הטבע זה ההקשר שבה אתה חי. הישות היחידה שיכולה להפר על הזכויות שלך זה בני אדם אחרים. אז ברגע שאתה בהקשר סוציאלי, בהקשר של חברה, בהקשר של אנשים אחרים, אתה צריך את המושג של זכויות בשביל להגדיר איך אתה מתייחס לאנשים אחרים ואיך הם מתייחסים אליך. וכל הרעיון של זכויות האדם הוא רעיון של תשאיר אותי, leave me alone. זאת אומרת, אנחנו מתקשרים אחד עם השני, מטפלים ביחד רק בצורה וולונטרית, רק על בסיס של ווין-ווין, של רווח הדדי, אם אחד הצדדים משתמש בכוח, משתמש באיומים, משתמש בפרוד, כן, הונאות, אז מדובר בהפרת זכויות האדם, ואז זכויות הפרט, ואז יש תפקיד כאילו לממשלה להתערב. כל עוד אין שימוש בכוח, ויש הפרה של הזכויות, לממשלה אין מה להתערב. עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי זה מין יחידים. אז עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי בעניין של מלחמה? שעמים קיימים, זאת אומרת, עם מוגדר בתור ישות פוליטית מסוימת, תחת חוק מסוים, באזור גיאוגרפי מסוים, והתפקיד של הממשלה זה להגן על זכויות הפרט בתוך האזור הזה. עכשיו, ברגע שיש עם אחר שפולש לתוך האזור הזה, זאת אומרת, יוזם פעולה אגרסיבית, פעולה של הפעלת כוח, נגד הישות הפוליטית המסוימת הזאת, על הישות הפוליטית יש זכות להגן על עצמה. כמו שלאינדיבידואל יש זכות להגן אם מישהו תוקף אותו ברחוב. אז המלחמה הצודקת בעצם היחידה, היא מלחמה של הגנה עצמית. זאת אומרת, הגנה עצמית זה המהות של מלחמה צודקת על פי איין ראנד. אז זה לא נשמע כל כך שונה ממלחמה צודקת של אגוסטינוס, או של תומאס אקוויינס, או של ההוגה החדש, שבעצם ניסח את וולצר. כן, מייקל וולצר. אז זה מעניין, כי אוגוסטינוס בעצם בנה את כל הרעיון של מלחמה צודקת, בשביל לאפשר מלחמות של הרומאים, שהן לא מלחמות הגנה עצמית, כי הם היו למטרה טובה. ומה המטרה הטובה הייתה בהקשר של אוגוסטינוס? קידום הנצרות. זאת אומרת, זה היה בסדר לרומאים ללכת לכל מיני אזורים באירופה ומזרח התיכון שהם לא שלטו בהם, ולהיכנס למלחמות של התפשטות, אם הם הביאו את הנצרות איתם. וזה הבסיס לקידום הנצרות. נצרות בסופו של דבר היה איזה כת קטנה, חסרת משמעות, בתוך העולם המערבי לתקופה מאוד ארוכה. ההתפשטות שלה נתתה בצורה צבאית. אנחנו כולנו יודעים על ההתפשטות של האסלאם והחרב, או התפשטות דרך הרב. בעצם מי שעשה את זה קודם זה הנצרות. הנצרות התפשטה בגלל החרב, בגלל מלחמה. ואוגוסטינוס נתן את ההקשר, אמר שזה בסדר, אם אתה מביא משהו טוב עם זה, והמשהו טוב הזה, זה כמובן הנצרות, ואם הם לא מוכנים לקבל את המשהו טוב, אז זה בסדר לטפל בהם בצורה של מלחמתית. אני מתכוון שהניסוח המודרני של הרעיונות של אוגוסטינוס ושל תומאס אקוויינס, זה שהמטרה הצודקת, היא כמובן לא נגד נייטיב, והפלסטינים הם תמיד יהיו הצודקים, כי הם החלש, זאת אומרת, היה פה
איזושהי המרה של הפילוסופיה הנוצרית של ימי הביניים, במקום הנצרות זה טוב, אז החלש זה טוב. החלש, ישו בעצם הוא החלש, הוא זה שמוקרב, כן. אז ישו זה בעצם הפלסטיני. כן, אז שוב, אם קצת נתרחב מהפלסטינים, אז האלטרואיזם, הרעיון הזה שבמוסר, האחר, המהות של המוסר זה להקריב לאחר. ולמי להקריב? לא להקריב למישהו שנמצא במצב יותר טוב ממך, להקריב תמיד למי שנמצא במצב יותר חלש ממך. ישו בסופו של דבר מת על הצלב, מוות איום ונורא, אחד הצורות הכי יומות והמכאיבות למות שאפשר לחשוב עליהם, בגלל זה הרומאים עשו את זה. לא בשביל החטאים שלו, הוא לא חטא, הוא מושלם, בשביל החטאים של אנשים אחרים. זאת אומרת, כל הרעיון של הקרבה ממוקד על להקריב לטובת אנשים אחרים, אנשים יותר חלשים, אנשים שקשה להם, אנשים שאולי אפילו חטאו, אנשים שאולי אפילו אויבים שלך. הקרבה לטובת האויבים שלך, זה המשמעות של מוסר. עכשיו, מייקל וולצר, בגרסה המודרנית של מלחמה צודקת, הוא כמובן חילוני, הוא לא נוצרי, הוא לא דתי, אז הוא לוקח את זה ומוציא את האלמנט הנוצרי של זה, אבל שומר את המהות של המוסר. זאת אומרת, עדיין המשמעות הכי חשובה זה הקרבה, ועכשיו מלחמה צודקת היא מלחמה בשביל להגן על חלשים. מלחמה צודקת זה למנוע ג'נוסייד. מלחמה צודקת זה שארצות הברית תהיה השוטר של העולם, שתשמור על החלשים בכל העולם. וכמובן מלחמה צודקת בהקשר של המזרח התיכון, זה פעם היה, אנחנו כולנו לטובת ישראל. למה מאוד אהבו את ישראל לפני 67? מאוד אהבו את ישראל. באירופה אהבו את ישראל. והשמאל באופן כללי, העולמי, אהב את ישראל לפני 67. למה? כי היהודים היו מסכנים, חלשים, מסכנים, עברו את השואה בדיוק, וחתיכת אדמה קטנה פה במזרח התיכון, מוקפים באויבים, כי קרוב העולם חשב שלא יחזיקו מעמד הרבה זמן, אז אנחנו נתמוך בהם. למה? כי הם החלשים. הם המסכנים, הם הסובלים. מה קרה ב-67? ב-67, כשכל העולם חשב, אוקיי, אולי זה השלב שבו יחסלו אותם, ישראל הביסה את הצבאות של 7 צבאות ערביות, ב6 ימים. אף אחד לא האמין. ופתאום היהודים המסכנים האלה, החלשים האלה, התגלו כחזקים, ובעלי יכולות מדהימות, ופתאום, ממש, פתאום, בתוך 6 ימים, העולם השתנה לגמרי בגישה שלו לישראל, היהודים פתאום נהיו הרעים, למה? כי הם חזקים, ואז חיפשו, אוקיי, אם הם הרעים, מי הטובים, צריך לחפש, מצאו את הפלסטינאים. פלסטינים הם מסכנים עכשיו, הם החלשים, הם העניים, ועם השנים זה רק התפתח יותר, כי עם השנים ישראל נהייתה יותר חזקה, ועם השנים ישראל עשתה את העוול הכי גדול, נהייתה יותר עשירה, והישראלים נהיו יותר בעלי ביטחון עצמי, ועם עושר בעין ובאלף, והם אלה שצריך להקריב אותם. הם אלה שצריך להקריב לחלשים. זה כל המהות של המוסר הנוצרי. אז המוסר הנוצרי מכתיב שאת החזקים צריך להקריב לחלשים. עכשיו, זה לא בא לידי ביטוי רק לגבי ישראל והפלסטינאים. זה גם בא לידי ביטוי איך ארצות הברית נלחמת מלחמות מאז מלחמת העולם השנייה. בכל המלחמות שלה מאז מלחמת העולם השנייה, יש הקפדה מסיבית על לא לנצח, לא לעשות שום דבר שיראה כאילו אנחנו הולכים, שהגישה שלנו היא הגישה הנכונה, שאנחנו הצודקים, שאנחנו הטובים. יש משהו, כאילו אנחנו נתייחס בצורה מאוד אדיבה לאויב שלנו, אנחנו ניתן להם סיוע, אנחנו אחרי שנשלוט להם על האדמה, אנחנו ניתן להם לכתוב את החוקה שלהם, אנחנו לא נהרוג, גם אם זה יחסוך חיילים אמריקאים, לא נהרוג אזרחים, אנחנו נלחם מלחמה שהיא מאוד, במונחים שלהם, מוסרית וצודקת והוגנת
ובדיוק ההפך, דרך אגב, מאיך שנלחמו מלחמת העולם השנייה, המלחמה האחרונה שניצחו. המלחמה האחרונה שהמערב ניצח זה מלחמת העולם השנייה, שבה, אם חשבנו שנחסוך חיילים האמריקאים, אז מורידים שתי פצצות אטומיות. אם הגרמנים יופסו יותר מהר, אז נשטיח את דרזדן ואת ברלין וכמעט כל עיר גרמנית אחרת הושטחה לגמרי, ואף אחד לא חשב על אזרחים, לא אזרחים. אבל איך זה עובד הטרייד-אוף הזה בין באמת אנחנו והאויב על פי איין ראנד? אז על פי איין ראנד, האויב הוא זה, אם אנחנו הצודקים, אז האויב הוא זה שיזם את המלחמה, והאחריות של הממשלה שלנו היא להגן עלינו, בכל מחיר. זאת אומרת, החיים של כל אזרח, במקרה הזה ישראלי, אזרח אמריקאי, אזרח של העם שנגדו, שאותו תקפו, האחריות שלהם זה להגן על העם שלו, להגן על אזרחים, להגן על הפרט, ולעשות כל מה שנדרש בשביל שהאיום ייעלם. וכמובן, ככה ארצות הברית נלחמה במלחמת העולם השנייה, זאת אומרת, האיום מיפן נעלם, האיום מגרמניה נעלם, על ידי זה שהייתה תבוסה מוחלטת של האויב. ובמקרה של ישראל מול הפלסטינאים, לא קשה לחשוב על יישום דבר כזה, כי ישראל כל כך הרבה יותר חזקה מהפלסטינאים, אז מבחינה צבאית, להביס את הפלסטינאים זה לא צריך להיות כל כך קשה, אם מוכנים לעשות כל מה שנדרש בשביל להביס אותם, ולעשות זה מהר ואפקטיביות, כדי שלא יהוו אף פעם איום על זכויות הפרט של ישראלים. זאת אומרת, ההנחה היא שישראל היא הצד הצודק, או יש ממש בחינה קונקרטית של בוא נבדוק רגע מי פתח במלחמה, מי שפתח הוא תמיד הצד הטועה, כאילו, כי בששת הימים אנחנו פתחנו. כן, אבל מה שפותח מלחמה זה לא הכדור הראשון. זאת אומרת, זה שאני מאיים עליך, ומוציא אקדח, ומוציא אקדח ומכוון אליך, זה האיום, זה התחילת המלחמה, זה לא מי שירה קודם, וזה שאתה מסוגל לראות בי במהירות, למרות שאני מכוון אליך אקדח ולוחץ על ויורה בצורה איטית, אז מלחמת ששת הימים, הצבא המצרי הפר את הסכמי השלום של 56-7, נכנס לסיני, בנה על הגבול, ונאסר אמר, אנחנו נביס את ישראל, אנחנו נכנסים. זאת אומרת, הם לא החביאו את המטרות שלהם, לא. אז היה פה איום שהצדיק פריאמפשן. פריאמפשן זה לא פתיחת המלחמה. פתיחת המלחמה זה איום. זה שאיראן כל בוקר, כל יום שישי אומרים death to America, ועושים דברים בשביל להראות שהם מוכנים ממש להרוג אמריקאים, זה מספיק. לא צריך לחכות עד שיהרגו הרבה אמריקאים. מספיק שיהרגו כמה אמריקאים בשביל לפתוח מלחמה. אז קודם כל זה מי שפתח. עכשיו, יש מורכבות לסכסוך הישראלי או למלחמה של ישראל עם הפלסטינאים, מבחינה היסטורית. מי התחיל, איך אתה מגדיר התחלה. אז פה יש עוד אלמנט שצריך להכניס. זאת אומרת, מה המהות של התרבות הישראלית, ומה המהות של התרבות הפלסטינאית. ואפשר דרך אגב להרחיב את זה. מה המהות של העולם המערבי, של ארצות הברית, של אירופה, מול נגיד המהות של כרגע יש איום מרוסיה. מה המהות של התרבות ושל הפוליטיקה הרוסית, לעומת המערב. ואם אתה קולט את המהות של העולם המערבי של ישראל, העולם המערבי, אין שום יתרון, לפחות כל עוד הוא עולם חופשי, בגלל שהוא עולם חופשי. אין שום יתרון לתרבויות של העולם המערבי לפתוח במלחמה. ואין הרבה דוגמאות שבה מדינה חופשית באמת, פותחת במלחמה מול מדינה אחרת. כי הדרך הכי טובה למדינה חופשית לגדול מבחינת עושר זה סחר. רגע, אבל מה פתאום האיין רנדים הם מרקסיסטים? לא הבנתי. כאילו שפתאום שעושר זה הדבר היחידי שחשוב, עושר בעין. לא, עושר באלף. שקשור בעושר בעין. אין הפרדה בין השניים, כן? כי בשביל עושר באלף,
זה happiness, אתה צריך גם אושר, לפחות סכום מסוים של אושר בעין. אז אם אתה רוצה להשיג אושר באלף, אתה לא שולח את הבנים שלך להילחם במלחמה ולמות במלחמה סתם, זה לא מוביל לאושר. אתה לא שולח אותם להילחם במלחמה שאין לה משמעות, ושלא מביאה ערכים משמעותיים. והאמת היא שהרבה מלחמות לאורך ההיסטוריה נלחמו בשביל אושר בעין, והאמת היא שהאושר בעין משיגים אותה הרבה יותר בקלות, מחיר הרבה יותר נמוך, והם בעצם משיגים אותה על ידי סחר, בצורה הרבה יותר אפקטיבית מאשר דרך מלחמה. מלחמות בשביל להשיג אושר בעין, לעתים רחוקות, משיגות איזשהו הישג. מעבר זה, אבל מלחמות בשביל להרחיב את האדמה שלנו, כי זה מלחמות קולקטיביסטיות, שמדינה חופשית, מה המשמעות של מדינה חופשית? זה מדינה שמעריכה את האינדיבידואל, מעריכה את הפרט, ואם היא מעריכה את הפרט, היא לא רוצה להקריב את הפרט, בשביל אדמה, או בשביל, the greatness of the leader, כאילו, הפירר, שהפיורר ירגיש טוב, כן? או שהמלך יהיה מלך יותר גדול. כל הרעיון של זכויות הפרט, כל הרעיון של להגן על הפרט, זה רעיון שאתה לא לוקח את הפרט הזה, מקריב אותו לטובת המנהיגות. אז מדינות חופשיות לא מתחילות מלחמות. אז אם אתה מסתכל על ישראל ועל פלסטינאים, אם אתה מסתכל על ארצות הברית ומערב אירופה, נגיד, מול הנאצים, מול הקומוניסטים, מול רוסיה, מול סין, מה שאתה רואה זה שהמדינות האלה שהאזרחים שלהם חשובים להם, כל המטרה של הממשלה זה להגן על זכויות האזרחים שלהם. עכשיו, הם לא עושים את זה בצורה מושלמת, רחוק מזה, הם לא אובייקטיביסטים, זה לא קפיטליזם, זה לא חופש מוחלט, אבל חופש יחסי, וחשוב להם החופש של האזרחים, בין היתר, כי אם הם לא יגנו על החופש של האזרחים, האזרחים יצביעו בשביל להעיף אותם משם. אז החופש הפוליטי נותן קצת הגנה על חופש אזרחים. המדינות האלה הן בדרך כלל, כמעט אף פעם, הן לא מדינות שיוצאות למלחמה. מי יוצא למלחמה? מדינות קולקטיביסטיות, עמים עם תרבות קולקטיביסטיות, שהאזרחים הם בעצם, הם אזרחים בשביל להקריב אותם. וזה שוב, זה המוסר הנוצרי, זה המוסר המוסלמי, שהאינדיבידואל אפשר להקריב בשביל מטרת על. והמטרת על פה זה הרחבה של השלטון, זה הרחבה של המדינה, או הרחבה של הדת. בגלל זה, שוב, הנוצרים התפשטו והשתמשו במלחמה בשביל להתפשט, המוסלמים התפשטו, השתמשו במלחמה בשביל להתפשט, והכל היה בסדר, ואם החיילים שלהם מתו, זה בסדר, כי הם הקריבו בשביל הג'יהאד, בשביל המטרת על. והקרבה האישית היא לא חשובה, כי אנשים פרטים הם לא חשובים. אצל אובייקטיביסטים הכל מתחיל בפרט, ונגמר בפרט, ואתה לא מקריב את הפרט בשביל איזשהו ערך של מישהו אחר. עכשיו, הפרט נלחם, למה הוא נלחם? למה הוא נלך למלחמה? בשביל החופש שלו, בשביל הדברים החשובים לו, בשביל המשפחה שלו, בשביל האנשים שהוא אוהב, שזה הערכים שלו. אז הוא נלחם, והוא מוכן לסכן את החיים שלו בשביל הדברים האלה, בשביל להגן על עצמו. שוב, מלחמה של הגנה עצמית. עכשיו, אם אתה מסתכל על ישראל ועל המערב, מדינות חופשיות, מדינות שמעריכות את הפרט יחסית, ובאופן כללי, המדינות הצודקות, אם אתה מסתכל על הפלסטינאים במקרה הזה, קולקטיביזם, דת שמכתיבה להם את הפוליטיקה, ודת שמכתיבה להם הקרבה עצמית למטרות על, אז אתה רואה מי הטובים ומי הרעים, כי אתה רואה מי סביר שיתחיל את המלחמה, ומבחינה היסטורית מי באמת התחיל את המלחמה, אבל גם אתה יכול לנבוט את זה על בסיס התרבות שלהם, וישראל היא הצד הצודק, כי ישראל היא הצד שמגן על עצמו. עכשיו, למה שמישהו שמאמין בפילוסופיה של איין ראנד, אובייקטיביסט, בכלל יתגייס? הרי אם הוא משקלל את התועלת שלו האישית, אז הוא אומר, לי שווה בשביל לשמור על עצמי, לא להתגייס, לא ללכת לצבא, לא לקבל
בעיות גב, בעיות ברכיים, ואולי למות, ושאנשים אחרים ילחמו. כי אובייקטיבי שהוא אנוכי אמיתי, לא מחפש דרכים עצלות, שיהיו לו חיים נוחים. זאת אומרת, המטרה בחיים זה לא להיות בנוח. המטרה זה אושר באלף. ואושר באלף אתה משיג על זה שאתה משיג את הערכים שלך. שאתה משיג את מה שבאמת חשוב לך. ואחד הדברים הכי חשובים לבן אדם אנוכי זה החופש שלו. זה החופש הפוליטי שלו. והחופש הפוליטי שלו צריך להגן עליו. עכשיו, יש אנשים שיבחרו לתת לאנשים אחרים, כאילו לממן אנשים אחרים שיגנו על החופש שלהם, וזה בסדר גמור. אבל יש הרבה אנשים שיגידו, תראה, החופש שלי, אני רוצה להיות אחראי עליו, אני רוצה להגן עליו, אני רוצה להשיג את הערך הזה. אני יודע שאם אני נלחם על החופש שלי, זה נותן לי הערכה עצמית, וזה גם, אני נלחם על החופש שלי, ועל הדברים שחשובים לי. כי בן אדם אנוכי, זה לא שכל מה שחשוב לי זה אני. ברמה מסוים כן, אבל אנשים אחרים חשובים לי, כי הם חשובים לי, כי אני אוהב אותם, כי הם בעלי ערך בשבילי. אז אני מוכן להילחם בשביל המשפחה שלי, אני מוכן אפילו להילחם עם התרבות המסוימת הזאת, היא תרבות טובה, שמאפשרת לי לחיות חיים טובים, ושיש לי יחסי סחר מועילים עם אנשים בתוך התרבות הזאת, אני מוכן להילחם גם בשביל התרבות הזאת, גם בשביל העם הזה, המדינה הזאת, כי היא מועילה לי. אז שוב, בן אדם אנוכי נלחם, כי הוא רוצה להשיג את הערכים שלו, הוא רוצה להילחם בשביל הערכים שלו, הוא יודע ששם בא הסלף-אסטים שלו, הערכה העצמית שלו, בעצם אהבה עצמית. למה לאהוב את עצמך? אתה אוהב את עצמך רק אם אתה שווה את זה, רק כי אתה בעל ערך, וחלק מזה שאתה בעל ערך זה המוכנות שלך להילחם בשביל הערכים שלך. עכשיו, נגיד אם הערכים שלי ממומשים טוב יותר, דיברנו על זה גם בכנס, במקום אחר, נגיד בארצות הברית. אז למה לי לא להגיד, אוקיי, פה בישראל יש מלחמות, זה לא נחמד, כל מה שהולך פה, גם ככה המדינה גם אמר אחד הסטודנטים של איין ראנד, שדיברתי איתו אחרי הכנס ביום רביעי, שבעצם צורת הלחימה של צה"ל היא לא מספיק תקיפית, היא לא מספיק עומדת באידיאלים של איין ראנד, ולכן הוא לא מוכן בכלל להתגייס. הוא פוחד שיסכנו את החיים שלו במידה גבוהה מהנדרש. אז הוא לא מתגייס. או נגיד, אתה גדלת פה כמה שנים בישראל, מפה העברית, ואחר כך הלכת לגור בפורטו ריקו. כן. אם אתה מגיע למסקנה, תראה, הערכים הם בסופו של דבר הערכים שלך. הערכים של אינדיבידואל. וכל אינדיבידואל צריך להחליט איפה לחיות, בשביל מה להילחם, על איזה מלחמות שוות ואיזה מלחמות לא שוות, איזה צבא שווה, איזה צבא לא שווה, או אולי כל הצבאות לא שוות, אבל צריך להחליט איפה הוא יכול ליישם את הערכים שלו, איפה הוא יכול להשיג את העושר שלו בצורה הכי טובה והכי סבירה. אני החלטתי, אחרי ששירתי בצבא, אחרי שנלחמתי בשביל המדינה הזאת, החלטתי שהחיים שלי יהיו יותר טובים, יותר מאושרים, בארצות הברית. לא מתחרט על ההחלטה הזאת. אז אני מודד אנשים, תחליטו, אני גם אומר לאמריקאים, כל שנה תשבו ותחשבו, האם החיים שלכם הכי טובים פה? יש לכם רק חיים פעם אחת, ואם החיים שלכם יהיו יותר טובים מניו זילנד, תמצאו דרך להגיע לניו זילנד. מה שחשוב זה לחיות חיים טובים. עכשיו, אם מדינת ישראל תהיה מדינה כזאת, שכל האזרחים שלה יגיעו למסקנה שהחיים שלהם יהיו יותר טובים בארצות הברית, אז לא תהיה מדינת ישראל. פיין. זאת אומרת, הערך של מדינת ישראל הוא כמקום שבו האזרחים יכולים להשיג את העושר שלהם. אם הם לא יכולים יותר להשיג את העושר שלהם פה, יש מקום יותר טוב. אז הם יהיו במקום אחר. עכשיו, יש אלמנט מסוים של ישראל, בגלל האנטישמיות, שיש ערך בקיום מדינת ישראל בשביל יהודים, גם אנשים שלא מחשיבים את עצמם יהודים, כי העולם מחשיב אותם כיהודים, כן? כי בשבילי בצורה אישית אין משמעות להיות יהודי, מעבר לזה שאנשים אחרים חושבים אותי ככה, ואני יודע שלא רחוק היום, זאת אומרת, המחנות הריכוז של מלחמת העולם השנייה לא כל כך רחוקים
מאיפה שאנחנו אפילו היום. אז יש משמעות לישראל כמקום שאפשר לברוח אליו. אבל בעולם אידיאלי, כן? בעולם שאין בו אנטישמיות, אז כל אחד היה מחליט איפה מבחינה גיאוגרפית הוא רוצה לחיות, במיוחד אם הייתה הגירה יותר חופשית, והולך לשם, ובכיף, ובכל מקום שיש מדינה חופשית, המדינה החופשית אחראית על להגן על עצמה, ואם אין מספיק אנשים להגן עליה, היא לא תתקיים. העניין הוא שבשביל באמת להגן על מדינות, גם מדינות הכי חופשיות והכי שדומות לאידיאל של איין ראנד, צריך בסופו של דבר צבאות. וצבא זה דבר מאוד טוטליטרי, מאוד לא נחמד. יש מדים, אומרים לך כל הזמן מה לעשות, אומרים לך לאן לרוץ. בקיצור, זה לא בדיוק מקום שעומד באידיאלים של איין ראנד. האם באמת תלמידים של איין ראנד, סטודנטים כאלה ואחרים, הולכים ומתגייסים לגיוס, לא גיוס חובה, גיוס... כן, אני לא מאמין בגיוס חובה. אתה התגייסת בגיוס חובה, כן. גם יער, שאנחנו גם נארח אותו פה במסגרת הפודקאסט הזה, גיוס חובה, אבל השאלה היא האם באמת בפועל, חסידים של איין ראנד ממש מתגייסים למען הגנת החירות שחשובה להם, או שזה רק הכל בעולם הדיבורים. טוב, אין לנו מקום חופשי כזה שאפשר לבדוד אותו, אבל לדעתי כן, אין לי בכלל ספק. אנשים שהם באמת מחזיקים בפילוסופיה אובייקטיביסטית, באמת מעריכים את החופש, בצורה שאני לא חושב שאנשים אחרים מעריכים, והם מעריכים את החיים שלהם מספיק, בשביל להיות מוכנים ללכת ולהילחם בשביל החופש הזה. תראה, המייסדים של ארצות הברית, שהאובייקטיביסטים חושבים אותם כגיבורים, גיבורי על, כאילו אלה הגיבורים הפוליטיים המשמעותיים ביותר, כמובן נלחמו במלחמה שכמעט הפסידו. האמת היא שאם היית מסתכל היית מנבא מי ינצח ומי יפסיד, היה מאוד סביר שהאנגלים ינצחו את המלחמה הזאת, ואם האנגלים היו מנצחים, אנשים כמו תומאס ג'פרסון וג'ון אדמס וג'ורג' וושינגטון, היו תולים אותם, היו הורגים אותם, כבוגדים. כבוגדים, פשוט בוגדים של המדינה האנגלית. והם היו מוכנים להילחם, לא היו מוכנים להילחם בגלל איזשהו רעיון של עם, או בגלל איזשהו רעיון דתי, או בגלל איזשהו רעיון קולקטיביסטי. הם נלחמו כי הם רצו להקים מדינה של חופש. הם רצו להקים מדינה של חופש, כדי שהם ואנשים שהם העריכו יכולים להיות חופשיים. זאת אומרת, לדעתי, מלחמת העצמאות האמריקאית הייתה מלחמה אנוכית לחלוטין, ואנשים התנדבו להילחם. ולא התנדבו להילחם בגלל הרעיון הזה, האבסטרקטי של חופש, אבל לא בגלל רעיון קולקטיביסטי. אז להפך, אני חושב שעמים או מדינות שמבוססות על רעיון אינדיבידואליסטי, על רעיון אנוכי, יהיו הרבה אנשים שהתגייסו. עכשיו, לא רק זה, וזה לנקודה שאמרת, שמישהו אמר שהוא לא היה מתגייס היום בגלל שאיך שישראל נלחמת מלחמות. יש בזה הרבה. מדינה שמבוססת על רעיון אובייקטיביסטי או רעיון אנוכי, לא הייתה נלחמת ככה. מלחמות היו קצרות, החיילים, מעט מאוד חיילים מהצד שלנו היו מתים, כי היינו שמים ערך עליון על החיים שלהם. במלחמת עיראק, ארצות הברית, בכל יחידה של מרין זה היה לה עורך דין, והיה צריך לאשר איפה מותר לראות ומתי אסור לראות, על מה מותר להפגיז והרבה חיילים אמריקאים מתו סתם. זאת אומרת, סתם כשחיכו לעורך דין לחתום, או כשהעורך דין לא הסכים לחתום, עד שהם לא מתו. זאת אומרת, הרעיון הזה של איך שאנחנו נלחמים את המלחמות, הוא במקום, תראה, אנחנו פה במתי אנחנו עכשיו אפריל 2025, זו מלחמה שכבר נלחמת כמעט שנה וחצי בעזה. זו מלחמה שאם היו מוכנים להילחם אותה, כמו שצריך, היא תחשוב במונחים של מלחמת העולם השנייה, זו מלחמה שהייתה צריכה להיגמר בשבועיים. זאת אומרת, זה לא אולי פחות. אולי פחות משבועיים, אבל בוא נגיד שבועיים, כן? לא שנה וחצי. הסיבה היחידה שהמלחמה הזאת נמשכת שנה וחצי, כי אנחנו נלחמים אותה על בסיס מוסר נוצרי, על בסיס מוסר של מלחמה צודקת,
על בסיס מוסר אלטרואיסטי, מוסר ששם ערך הרבה יותר גבוה על החיים של אזרחים בעזה, מאשר על חייל ישראלי. והתוצאה מזה זה ש500 חיילים ישראלים מתו בעזה, שרובם לא היו צריכים למות. וזה עצוב, וזה מדכא. ואני מבין, תראה, ואני מבין למה מישהו אומר, תראה, אני לא מוכן ללכת להילחם בתנאים האלה, כשהמפקדים שלהם לא אכפת להם מהחיים שלי. ואותו הדבר קורה בארצות הברית. בארצות הברית באים אליי חבר'ה צעירים באוניברסיטה, ואומרים, אני חושב להתגייס לצבא האמריקאי. כדאי, לא כדאי. אז קודם כל אני לא אומר להם, כן? ככה אתה צריך לחשוב על זה, כן? ואחד הדברים שאתה צריך לחשוב עליהם, זה שהאם יש לך את התחושה, האם אתה חושב שהממשלה האמריקאית אכפת לה מהחיים שלך? האם היא תעשה הכל בשביל להגן על החיים שלך? האם המטרה שלך, אני מעריך שהמטרה שלך להתגייס לצבא, זה להגן על החופש האמריקאי מול האויבים? האם אתה חושב שאתה תשיג את הדבר הזה אם אתה תתגייס לצבא האמריקאי? בהתחשב במלחמות האחרונות שנלחם. ואני הייתי מגיע למסקנה, אם הבן שלי היה שואל אותי, הייתי אומר, לא, כי הצבא לא מגן על האזרחים. הוא לא עושה את הנדרש בשביל להביס את האויב. האויב, למשל, האויב האסלאמיסטי, שתקף את אמריקה ב-9 לנובמבר 2001, עדיין קיים, עדיין חי, עדיין מתפקד, מחר יכול להיות עוד 9/11, ולא יפתיע אף אחד אם יהיה, כי הם עדיין שם, אל-קאידה עדיין קיימת, אייסיס עדיין קיימת, ויש אלמנטים, הרבה אלמנטים אחרים, חמאס, חיזבאללה, שהיו רוצים לעשות זה לאמריקה, ושמחזיקים באותה אידיאולוגיה כמו אל-קאידה ואייסיס. האם אמריקה, אחרי 24 שנה, 3.5, ניצחה את המלחמה הזאת? לא, אי אפשר, לא ניצחה, להפך. אז למה ללכת לצבא ולסכן את החיים שלך בשביל להילחם מלחמה שאתה לא מנצח אותה, וכשהגנרלים אמרו לך כבר שהחיים שלך לא משמעותיים. המלחמה באפגניסטן, מאוד מזכיר לי את ישראל, המלחמה באפגניסטן, כשאתה מסתכל על הפרטים שלה, זה זוועה וגועל נפש. ממש הדברים שנעשו שם איומים ונוראים, ממש הערכה של 0 על חיי הלוחמים האמריקאים, והערכה מלאה לחיים של האפגנים. זאת אומרת, היו מוכנים להקריב עשרות חיילים בשביל אפגנים אזרחים. ואותה דבר קורה בישראל כבר הרבה שנים, לפחות מאז מלחמת לבנון הראשונה. הצבא הישראלי מתפקד כמו הצבא האמריקאי, שבו החיים של אזרחים פלסטינאים מתוך חשיבים לו מהחיים של חיילים. אז אני מבין אנשים שלא רוצים להתגייס. אני רק אומר שאפשר דבר ראשון להתגייס ליחידות פחות לוחמות. לא חייבים להיות נגיד שום נושא מטוסים אמריקאית לא נפגעה, לא הופלה. אפשר להתגייס לנושא מטוסים אמריקאית. כן, אבל בשביל מה אתה נלחם? אם אתה נלחם, למשל, בצבא אמריקאי, ישראל קצת שונה, כי מדובר פה קיום או לא קיום, כן? אבל על מה אתה נלחם אם אתה נושא את מטוסים אמריקאי? בשביל שאמריקה תפסיד עוד פעם? זאת אומרת, על עוד הפסד? זאת אומרת, לא מדובר פה שאתה נלחם לטובת משהו טוב, כי אין הישגים, פשוט אין הישגים. עכשיו, ישראל היא במצב שונה, ובגלל זה אני חושב שכן צריך להתגייס בישראל. כי אפילו שצבא ישראל מתפקד על, בוא נגיד, ברבע ממה שהוא היה צריך, או בעשירית ממה שהוא היה צריך, עדיין מדובר פה בקיום או לא קיום. מדובר פה בחיים או במוות. לא מדובר פה אוקיי, אז לא ננצח את אל-קאידה 24 שנה, אבל עדיין בסופו של דבר 99.999% מהאמריקאים לא מרגישים את זה, כן? ואולי אף פעם לא ירגישו את זה, כי אל-קאידה לא אויב קיומי של ארצות הברית, הוא אויב לא נעים ולא טוב, ואנשים ימותו, אבל לא קיומי. גרילה. כן, לא, אפילו לא גרילה, כי הוא רחוק, ומדי פעם הוא יגיע, ומדי פעם יעשה איזה פיצוץ, אבל אין פה חיים ומוות בעצם לרוב האנשים. בישראל יש. בישראל, גם ביום כיפור, גם ב7 לאוקטובר, הנזקים שהיה יכול לקרות, קודם כל יכולים להיות הרבה יותר גדולים, ויש פה עניין של האם המדינה הזאת תתקיים, האם המדינה הזאת תמשיך להחזיק מעמד, וכל עוד אתה מעריך את המדינה הישראלית
באופן כללי טובה, או יותר טובה מאלטרנטיבות, אם אתה חי פה, אתה צריך להילחם בשביל החיים האלה. זאת אומרת, לחיות פה ולא להילחם, זה מין free ridership כזה, זה מין לקבל את זה שמישהו אחר נלחם בשבילך, ואם יש לך גאווה עצמית, אני חושב שאתה, עכשיו, אם אתה מתכנן לעזוב לארצות הברית, ואתה לא הולך לחיות בישראל, ופחות חשוב לך, בסדר, אוקיי, אז אל תתגייס ותעזוב. אבל אם אתה מתכוון לעשות את החיים שלך פה, הייתי אומר שאתה צריך להילחם בשביל החיים האלה. העניין הוא שכמו שאמרת לגבי יהודים, שהמקום הזה מהווה בשבילם תעודת ביטוח כלשהי. גם עבורך, או ילדיך, עבור כל מי שנחשב כיהודי. עכשיו, גם אם אתה מתכוון לעזוב לארצות הברית, ואתה יודע שהמקום פה הוא תעודת ביטוח, אולי צריך לשלם תעודת ביטוח הזאת את החוב הזה. לא כל יהודי בעולם, אבל יהודי שגדל פה 18 שנה והגנו לו על החיים, שהתגייס, אפילו הוא מתכוון לעזוב לארצות הברית לאחרי הזה, הוא יודע שמין כמו, אתה יודע, סוקרטס אמר משהו מאוד יפה בדיאלוג שנקרא פיידון, שבעצם הוא שותה את כוס התרעלה. שוב, אני לא חושב שהיה כדאי לשתות את כוס התרעלה. לא היה צריך לשתות את כוס התרעלה. הוא אומר, אבל אם אני בחרתי לגור באתונה, אני יודע שזה... בדמוקרטיה. זה אתונה. ידעתי שבאתונה אסור להמריד את הנוער. אז... כן, אבל זו טעות. זה פשיזם. כן, כי זה פשיזם, אז אתה אומר, ידעתי שעשיתי את זה, אבל עדיין, זה שהם רוצים שאני אשתה את זה, זה לא צודק, זה לא נכון, זה נגד חופש הפרט, והוא היה צריך לסרב ולברוח עם... הוא היה צריך לסרב, אבל הוא אומר, אם גרתי באיזה מקום, וזה קיבלתי את המסגרת הבסיסית. אני לא מסכים עם זה, אני חושב אבל אם גרת באיזה מקום והגנו עליך על החיים, שמרו לך על החיים בישראל. אבל לא בחרת לגור פה. תראה, אני מבין את זה. אני מסכים שאם אתה גר במקום אחר ואתה רואה את ישראל בתור איזושהי תעודת ביטוח, אם אתה רואה את זה ככה, אז שווה לשלם באיזושהי צורה, ואולי זה בכסף, אולי זה פשוט בלדבר ולהגן על מדינת ישראל מבחינה אינטלקטואלית, שזה מה שאני עושה, אז זה שווה, וזה חלק מהעניין שישראל מהווה ערך בשבילי, גם כי יש לי משפחה פה, ויש לי חברים פה, ויש לי זיכרונות ילדות פה, ובסוף הדבר כן הייתי בצבא פה, ולמדתי פה והכל, אבל גם מעבר לזה, אם זו תעודת ביטחון ברמה מסוימת, ואני רואה את הערך של ישראל בהחלט בשביל יהודים, כמקום שאפשר לברוח אליו, והעולם מפחיד היום, אז יכול להיות שיברחו אנשים שלא חשבו אי פעם שיצטרכו לברוח. אז כן, צריך לשלם משהו הזה, צריך לשלם את זה, אבל התשלום הזה יכול להיות בכל מיני רמות, ותראה, גם בחברה חופשית, לא כולם ילכו לצבא. יהיו כאלה שיגידו, תראה, אני לא בן אדם פיזי במיוחד, אבל אני יכול לעשות כסף, אני אתרום. אני אהיה מאלה שמשלמים את המיסים הוולונטריים בעולם האובייקטיביסטי, בשביל שיהיה צבא, אבל הצבא יהיה מקצועי, הצבא יהיה וולונטרי, והוא יהיה מספיק בשביל להגן, אבל זה לא הצורה שבה אחד הסיבות שלדעתי, בעולם האובייקטיביסטי, תחת ממשל אובייקטיביסטי, שזה אחד הדברים היותר קונטרוברשל של האובייקטיביסטי, שלא יהיו מיסי חובה, אלא מיסים וולונטריים, ואחת הסיבות שאני חושב שאנשים ייתנו מיסים וולונטריים, כי הם ידעו שחלק גדול מהמיסים האלה הולכים לצבא, שמגן עליהם, ושהם לא משתתפים בצבא עצמו. כן? אז זה אחד המוטיבציה, לשלם את המיסים הוולונטריים האלה. מה בעצם? לקבל שחרור מוסרי מהצבא. לא שחרור אמיתי, כי צבא הוא צבא מקצועי. כן, ברמה מסוימת זה שחרור מוסרי, אבל יותר מזה, זה הרעיון בשביל לשמור על הערכים שלי, חייב להיות צבא, וגם אם הייתי בצבא, אני אמשיך לתמוך בצבא, כי אני עדיין צריך צבא, כי אני צריך שיגנו עליי. אז אולי אני ארגיש מחויבות לשלם קצת פחות, כי שירתתי מאלה שלא שירתו. בטח, מה, מי ששירת זה המס הכי גדול שיכול להיות. בדיוק. אז יכול להיות שאחד הצורות שמדינה כזאת ותהליך מיסוי כזה יתנהל, זה שאלה ששירתו בצבא, יהיה בסדר, אם לא ישלמו שום מס וולונטרי איזושהי תקופה, או שישלמו הרבה פחות מס וולונטרי, ואלה שלא הלכו, יהיה להם מחויבות וולונטרית שוב,
לתת קצת יותר, ויהיה פחות לחץ חברתי עליהם, כי אחד הצורות שבה מס וולונטרי עובד, זה שאלה שלא משלמים, יש להם לחץ חברתי קצת. למשל, אם אתה בא למכולת שלי, ואתה לא משלם את המיסים הוולונטריים, אולי אני לא מוכר לך שום דבר. אולי אני אומר, לא. טוב, בשביל זה צריך שקיפות. זאת אומרת... כן, אז אחד הדברים כמו ששואלים אותך אם אתה רוצה לתרום בסוף של זה, אתה רוצה לתרום לעמותה, אתה אומר כן, אתה אומר לא, אתה מתבאס. אז לדעתי, אחד הדברים שבמדינה כזאת היו קוראים, זה שהם מפרסמים את הרשימה של כל אלה שלא שילמו מיסים. כן, טוב, זה חייב להיות מעט כדי שזה יצליח, כי אם... כן, אם הרוב זה מדינה, אבל עושים רשימה, ומפרסמים, היום אתה מפרסם את זה על אינטרנט, זה יכול להיות רשימה מאוד ארוכה, זה לא משנה, כל אחד יכול לגשת ולהסתכל, אתה יכול להסתכל על זה, לסווג את זה לפי השכונה, ואתה יכול לראות איזה שכנים לא משלמים, ולהתייחס אליהם בצורה לא יפה. כל עוד זה וולונטרי, כל עוד זה לא משתמש באלימות, כן, מותר לעשות פרצוף לאנשים. כן, בדיוק, וזה חלק מהצורה תראה, זה יותר מפרצוף, גם סחר זה וולונטרי. זאת אומרת, בחברה חופשית, אני לא חייב למכור לך. מותר להחרים. מותר להחרים. אז אני יכול להחרים את אלה שלדעתי לא עושים את מה שצריך בשביל להחזיק את החברה המסוימת הזאת שהיא בעלת ערך. טוב, צריך להרחיב את הדיבור על הנושא הספציפי הזה, ואיך נראית חברה חופשית באמת. ירון ברוק, מכון איין רנד, תודה רבה. בבקשה.